מה זה אומר להיות סופר אורגניזם? אז אורגניזם על או סופר אורגניזם הוא אורגניזם המורכב מאורגניזמים אחרים. כן, הדוגמאות המובהקות ביותר לכך הם כן נמלים, כבד דבורים ואפילו שונית אלמוגים. ויש עוד דוגמאות, אתם מוזמנים כמובן למצוא בעצמכם ברשת ולשתף איתנו כאן. המונח נטבע על ידי הסוציולוג והפילוסוף הבריטי הרברט ספנסר, והוא משמש גם בתחומים שונים, משיקים לביולוגיה וסוציוביולוגיה ואנתרופולוגיה, ואפילו בתחומים מרוחקים יותר כמו מחשבה מדינית. למשל, השערת גאיה מניחה כי כדור הארץ הוא סופר אורגניזם, וכל היצורים החיים בו הם חלק ממערכת מורכבת שנועדה לשמר את החיים על פניו. ומה לגבי היקום כולו, שהרי אנחנו הוכחה ניצחת לכך שליקום יש תודעה, נכון? כי אם לנו יש תודעה, אז נשמע הגיוני, לא? אז מה אנחנו יכולים ללמוד מהדבורים והנמלים למשל? אז האורגניזם שמרכיבים את הסופר אורגניזם הם עצמאים במידת מה, נכון? הנמלים או הדבורים לא יכולים להתרבות או להתקיים לאורך זמן כשהם לבדם. הם מוגדרים כסופר אורגניזמים והם פועלים יחד לשימור הקבוצה ולא למען עצמם. נשמע מוכר, נכון? זה מה שאנחנו קוראים בשפה שלנו אלטרואיזם, שאנחנו פועלים יותר למען שימור הקבוצה מאשר לטובתנו האישית. למשל, המלכה היא היחידה שיכולה להתרבות, אבל היא לא מסוגלת לשרוד בזכות עצמה. הנמלים, התפקיד שלהם זה בעצם לדאוג למלכה כדי שהיא תוכל לשרוד. ככה זה עובד. והם פועלים ביחד כדי לקיים ולשמר את המושבה כולה. ככה זה עובד. יש בסדרה מסע בין כוכבים הדור הבא, גזע חייזרי שנקרא בורק. זה בכלל נראה לי שווה לעשות סרטון עצמאי בפני עצמו. הם שם הרעים, אבל שוב טוב או רע, בהחלט מסקרן. והמין הזה מאופיין על ידי זה שיש לו גם מלכה ששולטת בכל השאר. וזהו, לא יודע, תחשבו, זה הכיוון שלו אנחנו מתקדמים. כאילו נשים נבחרות שלהם יש מטען גנטי, הם אלו שיבחרו לייצג את המין האנושי כולו. אז קצת קשה לדמיין את זה, אבל תחשבו למשל, המין האנושי במאה ה-15 יצאנו לתקופה של תגליות וגילויים, ובעתיד המאוד קרוב נצא לתקופה של תגליות ומסעות בחלל, ואז נוציא בעצם קבוצות שייצגו את המין האנושי כדי לקיים את אותם מושבות, ואז זה עושה יותר שכם. זהו, בסרטון הבא אני ארחיב ואדבר על התפקיד של הבינה המלאכותית בהפיכה של המין האנושי לסופר אורגניזם ולציביליזציה מסוג אחד בסולם התודעה, וארחיב וספר על התהליך הזה שאנחנו חווים עכשיו בכל מה שקשור למקצועות העתיד, לטכנולוגיית העתיד, מדינות העתיד, הכסף העתיד, הביזור והדמוקרטיזציה של האינטרנט ובכלל, וכל מה שקשור לאיך שאנחנו מנהלים את עצמנו, חברות אנוש וכו'. אז נשמע מעניין, מוזמנים לצפות בסרטון הבא, ותזכרו, אפשר לשנות, אפשר להשתנות, ואפשר שיהיה טוב יותר לכולם.